יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, אנשי העבודה והשלום, קורבנות טבח השבת השחורה, תשפ"ד. נזכור את הנרצחות והנרצחים בבית, בשדה ובדרך, בשטחי הנגב המערבי, שנפרצו ונכבשו בידי אויב אכזר וחסר רחמים. את האם האוחזת בשארית כוחותיה בידית דלת הברזל, לגונן על משפחתה מפני המזיד שמנגד. את האב המשליך ילדיו מחלון ביתם הבוער, ומזנק אחריהם וסופג בגופו את כלי העופרת. את הרעים הרוקדים לאור השחר, והנה הם נמלטים בשדה מפני המרצחים, ומפלט אין. נזכור את אמיצי הלב שנחלצו להגנה. את הלוחמות והלוחמים בכיתות הכוננות, שקידמו פני אויב בנשקם הדל והשליחו נפשם מנגד. את החיילות והחיילים במוצבי הגדר, שלחמו בעוז, מעטים מול רבים, ונפלו חלל. את אנשי כוחות הביטחון והצלה ואת האזרחים, שחשו מרחבי הארץ לעזרת אחיהם המותקפים וקראו בסתיו הקטל. נזכור את כל יושבי הספר, את האזרח והחייל, את הגר ותושב האורח. בגופם היו לנו לגבול. יהיו חללי השבת השחורה, חתומים בלב ישראל לדור ודור. נאמץ על ליבנו את החיים, שורדי התופת וניצולי מעשי הזוועה. את החטופות והחטופים הכלואים עדיין במרתפי עזה. הנה נשואות עיניהם אלינו, ואל דמי לנו עדי ישובו לגבולם. נאמץ על ליבנו את הילדות והילדים שגדלו בצל הר הגעש ונקלעו בתופת המתפרצת, את הפצועות והפצועים בגוף ובנפש, את החרדים לשלום יקריהם החטופים, את היתומות והיתומים, האלמנות והאלמנים וכל למודי השכול, את פליטי החרב, קהילות ישראל על אלפיהם, שאלצו לגלות מבתיהם ואין איש יודע עמיתה יוכלו לשוב. אל ישקוט ואל ינחם ואל יפוג האבל עד ישוב ישראל וגאל אדמתו השדודה, ויושב אליה לבטח ובשלום לדור ודור. סרן הדר קמה נולד בגבעת שפירא, גדל והתחנך בעמק חפר, היה פעיל בתנועת 5 אצבעות. לאחר שנה במכינה קדם צבאית גליל העליון בכפר הנשיא, התגייס לסיירת מטכ"ל. בסיירת היה קצין לוחם והשתתף במבצעים חסויים משמעותיים לביטחון המדינה. ב7 באוקטובר יצא הדר עם חבריו לצוות זיסר להגן על תושבי קיבוץ כפר עזה. הדר נפל לצד מפקדו אילי זיסר ושני קצינים נוספים, סרן אמיר וצור ורב סרן טל כהן, בקרב הירואי ששינה את תמונת המלחמה בקיבוץ. הדר השאיר אחריו את ההורים גילה ואייל, האחיות שירה ואלמה ותמר בת זוגתו, יחד עם חברים רבים כואבים. יהי זכרו של הדר ושאר לוחמי צה"ל וקורבנות הטבח ברוך. התגדל והתקדש מרבה, בעלמא דיברה קראותי וימלך מלכותי ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחייכון ובהמיכון ובחיי די כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מבורך להעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשי בריחו. לעלם מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירין בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים וגיבורים כזוהר הרקיע,
מהירים ומזהירים לשמות הקדושים אזרחי ישראל, אנשים, נשים וטף שנהרגו ונרצחו ונשרפו ונטבחו בידי מרצחי החמאס בני העוולה, ומסרו נפשם על קידוש השם בהתקפה אכזרית על יישובי מדינת ישראל. לנשמות חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון וההצלה שמסרו את נפשם על קדושת השם ונפלו מות גיבורים בקרבות על הגנת העם והארץ, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהי מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. Zion, Jerusalem.